יש נשים שמות לך כיסוי ראש, אשרייך. אני יודע כיסוי ראש קשה לשים, קשה מאוד לאישה לשים כיסוי ראש, אבל היא שמה כיסוי ראש וארבע האצבעות שלה עוד מגולה כל השיער שלה. אז על מי את צוחקת שזה כיסוי ראש? היא אומרת לא, אבל שתי אצבעות מותר. טוב, שתי אצבעות מותר, זה אסור, זה לא נכון, זה שקר, אסור לה ששערה תצא מהשיער שלה. אבל את רוצה שתי אצבעות? איזה שתי אצבעות? של עוג מלך הבשן? מה זה הגודל הזה? לא, אני ראיתי איזה אחת, כל הליפה שלה, הכל מאחורה, רק היא מכסה את הליפה מאחורה. איך זה יקרא כיסוי ראש? בשביל זה עוד הרבי מלובביץ' אמר היה עדיף פאות, שפאה היא לא תשים לך את זה ככה חצי. למה? היא לא רוצה שיראו שזה פאה, אז היא שמה את זה על כל הראש. זה היה הנימוק, זה היה הנימוק. זוהר קכ"ה זוהר נשוא, נבוא. והזוהר שמה אומר שהייתה היה רבי חזקיה שקילל את מי שנותן לאשתו ללכת בגילוי ראש. אמר לו לא יהיה לו פרנסה בבית, מהרה תבוא עליו, והילדים שלו לא יהיו גדולי ישראל אם היא הולכת בגילוי ראש. אז יש נשים קשה להם לחסות את הראש. יש שבת, תחסי את הראש לפחות בשבת, ואתה תהיה חכם להחמיא לה. אל תגיד לה מה זה, איך את נראית עכשיו רואה, תחמיא לה. איזה יפה את, עכשיו רואים את הפנים הגדולות שלך. תן לה איזה מחמאה, זרוק איזה פיקנים. אני יודע מה, זרוק איזה כיף. תגיד לה איך הפנים מהירות, איזה יופי. תן לה מחמאה, היא לובשת צניעות ואתה לא אוהב את זה. אסור לך להגיד לה זה מכוער, ואפילו אם לטעמך זה מכוער, אבל זה צנוע, איזה יופי. אתה צריך לתת מחמאות. אם הבת שלך הולכת בצניעות, תעודד. אתה רואה את הילד שלך יושב לומד גמרא, סתם, ככה, הוא יושב לומד גמרא, תוציא 10 שקל, כך חמוד, בשבילך. מה זה? עשית לי נחת רוח לראות אותך לומד גמרא, קח 10 שקל. ראית, הוא יירגע, הוא עכשיו ילמד יותר טוב. ראית בת שלך לא לובשת צניעות, תוציא 20 שקל, קחי, בבקשה. תוציא 10 שקל, אתה אבו כמון, אתה תוציא 10. ראית אשתך כיסתה את הראש, תוציא 10 שקל, קחי. שעיר המשתלח, מים אחרונים חובה. ככה זה עובד. אם אתה לא תדע להחמיא על דברים של קדושה בבית, זה לא ילך. דרך בני האדם לדקדק במה שמחמיאים להם. ככה למדנו על הבת של רבי חנינא בן תרדיון, שאמרו לה איזה יפה הבריבה הזאת הולכת בשוק, מיד הלכה ודקדקה על פסיעותיה. אתה רואה שבן אדם שאומרים לו איזה מחמאה, הוא עוד יותר מתחזק במה שהוא קיבל בו מחמאה. תחמיא לילדות, לילדים,